אנחנו לומדים מסכת ברכות פרק הראשון, שם הפרק הוא פרק מאימתי, ולמדנו ב' עמוד א' במשנה הראשונה. שם הפרק הוא מאימתי כי זה המילה הראשונה בפרק, כמו כל פרק. מאימתי קוראים את שמה בערבין, שואלת המשנה. מאימתי, כלומר, מתי מתחיל מצוות קריאת שמה בערבין, בערב. וכדי להבין את המצווה הזאת, הסברנו שהמצוות קריאת שמה זה בעצם שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. עצם זה שאנחנו מאמינים שהשם אלוהינו הוא הבוס שלנו, אנחנו חייבים לשמוע במצוות שלו, ועל ידי זה שאנחנו שומרים את המצוות שלו, אנחנו גורמים שהשם אחד, שלעתיד לבוא, כמו שרש"י מסביר, לעתיד לבוא בזמן המשיח, כל העולם יאמינו שהשם אחד. לא רק זה עיקר הפסוק בקריאת שמע. אבל קריאת שמע גם כן אומר, ושיננתם לבניך, צריכים ללמד לילדים, ודיברת בם. צריכים לומר את המילים האלה. מתי? בשביתך וביתך ולכת בדרך, ובשח בך ובקומך. בזמן שאנשים שוכבים, ובזמן שאנשים קמים. זאת אומרת, בערב כששוכבים, ובבוקר כשקמים. למדנו את השלטי גיבורים ששואל בעצם למה מתחילים את כל המשניות עם קריאת שמע, למה מתחילים עם מצוות קריאת שמע, והוא אומר בעצם ראשית חוכמה יראת השם, התחלת כל חוכמה צריך להיות יראת השם, ואמרנו יראת השם זה לא רק פחד מהשם, זה לא העניין הגדול, אלא העניין של יראת השם זה אור, להבין את קדושת השם, כמה גדול השם, וכמה אנחנו קטנים נגדו. ראשית חוכמה, לפני שלומדים כל חוכמה, כל המשניות, כל התורה שבעל פה, צריך להיות יראת השם, וקריאת שמע זה יראת השם. למה זה מדבר על יראת השם? כי זה מדבר על קבלת עול מלכות שמיים. קבלת עול, אני מקבל עליי, I accept upon myself, את עול מלכות שמיים. עול is a yoke. עול זה הדבר הכבד שהוא על הגב שלי, שאני צריך לסחוב את זה. It's a heavy burden, שאני צריך לקחת את כל המצוות, ולעשות את כל המצוות בשביל השם. ולכן זה מצוות קריאת שמע, זה קשור לקבלת עול מלכות שמיים, I accept the responsibility שהשם הוא אלוקינו, וזה ראשית חוכמה. יראת השם. ואמרנו במשנה ממתי זה מתחיל? זה מתחיל משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. בזמן שהכהנים, כשהם טמאים, אומר רש"י, אחרי שהם טבלו, הם עדיין צריכים מה שנקרא הערב שמשם. צריכים צאת הכוכבים כדי להיות טהור, מה זה תרומה? תרומה זה המתנה שנותנים לכהן מהפירות שגדלו בארץ ישראל, והכהן צריך להיות טהור. איך הוא נעשה טהור? כהן שהיה טמא ורוצה לאכול תרומה, הוא צריך קודם לטבול במקווה, ואחר כך לחכות עד צאת הכוכבים משעקו, שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. זאת אומרת שמצוות קריאת שמע בערב מתחיל בצאת הכוכבים, בזמן שהכהנים נעשים טהורים. משנה ממשיכה עד סוף השמורה הראשונה דברי רבי אליעזר. חכמים אומרים עד חצות, כבר גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר. פה יש לנו מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי גמליאל וחכמים, מה זה סוף זמן קריאת שמע? עד מתי קוראים שמע בערבין? מה זה סוף זמן קריאת שמע? אומר רבי אליעזר, עד סוף השמורה הראשונה היו 3 שמירות במקדש על ידי הלוויים, שמרו, they watched במקדש, והיו 3 משמרות. So the evening ל3 חלקים, ושליש הראשון נקרא השמורה הראשונה. אומר רבי אליעזר, זה סוף זמן קריאת שמע של ערבין, סוף השמורה הראשונה. רש"י אומר שזה שליש הלילה. רבי חכמים אומרים עד חצות, חצות זה חצי הלילה. Not necessarily midnight, חצי הלילה זה באמצע הלילה. בין צאת הכוכבים, שזה תחילת הלילה, לעלות השחר, או עמוד השחר, שזה סוף הלילה, דון. אוקיי? האמצע זה חצות, וזה דברי חכמים.
רבי גמליאל אומר, עד שיעלה עמוד השחר, עד dawn, עד daybreak, עד שיש קצת אור בחוץ. מתי זה עלות השחר? 72 דקות, 72 דקות לפני הנץ החמה. So whenever sunrise is, subtract 72 minutes, that's an hour and 12 minutes, ואז יש עלות השחר. וזה סוף הלילה, כי אחרי עלות השחר זה מתחיל להיות אור בחוץ. אם יש אור בחוץ, זה לא לילה. אז זה סוף הלילה. אמרנו שהמחלוקת רבי אליעזר ורבי גמליאל זה באמת לא רק סתם או באיזה שעה זה סוף זמן קריאת שמע, אלא המחלוקת הוא מה פירוש המילה בשוך בך. לפי רבי אליעזר, בשוך בך זה בזמן שאנשים הולכים לישון, when they go to sleep, וזה רק שליש הלילה, by this time כולם פרשימים. לפי רבי גמליאל, סוף הלילה זה הזמן שאנשים עדיין שוכבים. They're still lying down בסוף הלילה, עד סוף הלילה. כל הלילה they're lying down. ולכן זה נקרא בשוך בך. בזמן שאנשים שוכבים, period. לא בזמן שאנשים הולכים לשכב, זה מחלוקת רבי גמליאל ורבי אליעזר. מהו שיטת חכמים? I'm glad you asked that. יש שני דרכים להסביר את חכמים. האם הם אומרים, wait a second, שליש הלילה זה לא הזמן שאנשים הולכים לשכב, people are still going to sleep עד חצות, ולכן הם אומרים את דברי רבי אליעזר, אבל הם מקילים, they're more lenient, כי הרי הם נותנים יותר זמן לאנשים לומר קריאת שמע. לפי רבי אליעזר, it's too late, אחרי זה לומר קריאת שמע, לפי חכמים, it's not too late, עדיין מותר לומר את זה עד חצות, ולכן הם מקילים, if you assume שהם הולכים כמו Rabbi Eliezer in the understanding of Shach B'cha. או, האם הם אומרים כמו רבי גמליאל, that really אפשר לומר קריאת שמע כל הלילה, אבל הם אומרים תפסיק באמצע, because they want to create a חומרה, they want to be more strict, ולכן אומרים שתפסיק באמצע הלילה. וזה המחלוקת, מה שאמרתי עכשיו, מה פירוש החכמים, basically זה מחלוקת בין רבי גמליאל והבנים שלו. באו הבנים של רבי גמליאל ממשתה, מה עשה? ובאו בניו, meaning הבנים של רבי גמליאל, מבית המשתה, זאת אומרת, הם היו ערים כל הלילה, they came back at 3 o'clock in the morning, 4 o'clock, I don't know what, middle of the night. אמרו לו, oh my gosh, לא קרינו שמע, לא אמרנו קריאת שמע, what are we going to do? אמר להם, רבי גמליאל אמר לילדים שלו, notice רבי גמליאל is in blue here, and he's in blue here too, what a coincidence. אמר להם, אם לא עלה עמוד השחר, אם עדיין אין אור בחוץ, עדיין לילה, חייבים אתם לקרות. חייבים אתם לקרות מה? לקרות שמע. צריכים, אתם עדיין חייבים בקריאת שמע. זה לא הפסיק המצווה של קריאת שמע עד שיעלה עמוד השחר. Is he saying his opinion? או האם, מה קורה פה? אז אני הסברתי, וכך מסבירים הרבה מפרשים, שהם לא שואלים אותו מה הדעה של אבא, הם יודעים את הדעה של אבא, הוא אומר עד שיעלה עמוד השחר, אבל החכמים הם הרבים, הרבנים, החכמים הם הרבה יותר מרבי גמליאל, יש הרבה רבנים ורק רבי גמליאל אחד, ולכן הולכים אחרי הרבים, ההלכה הולך כמו החכמים, so they want to know, מה אומרים חכמים אם באנו מאוחר, I know what you say, מה אומרים חכמים, how do I know he's talking about חכמים, כשהוא אומר להם שהם יכולים לקרות, כי הוא ממשיך, ואומר, ולא זו בלבד, זה לא המקום היחיד שאמרו שאפשר להתפלל, אפשר להמשיך עד עמוד השחר, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותם עד שעלה עמוד השחר. He gives a couple of examples, we'll get to that, אז הוא ממשיך. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? So, אם הם מסכימים איתי, אם החכמים מסכימים איתי שזה כל הלילה, למה הם אומרים עד חצות? אומר, מסביר רבי גמליאל, come on, it's got to be here somewhere, מסביר רבי גמליאל, כדי להרחיק את האדם מן העבירה. כדי שאדם לא יבוא לעשות עבירה. מהו העבירה? זאת אומרת, כדי שלא ישכחו לומר קריאת שמע. לא לומר קריאת שמע זה עבירה. יש מצווה לומר קריאת שמע. If I blew that מצווה, אם אני לא קיימתי את המצווה, זה הבעיה שלנו. וזה עבירה. ממשיך רבי גמליאל במשנה שלנו, ואומר,
ולא זו בלבד, זה לא המקום היחיד, קריאת שמע, שאמרו חכמים עד חצות, ובאמת זה כל הלילה, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. כל זמן. מה זה כל זמן? אז הוא נותן שתי דוגמאות. הקטר חלבים ואיברים, להקטיר, לשרוף את החלב, the fats, ואיברים, the leftover limbs, על המזבח, מצוותם עד שיעלה עמוד השחר. זה כל הלילה. וכל הנחלים ליום אחד, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אם יש לי קורבן שהבאתי בבית המקדש, ולא אכלתי את הקורבן ביום, it's only one day קורבן, ואני צריך לגמור את זה עד סוף הלילה, כי בקורבנות היום בא לפני הלילה, ואם יש לי כל היום, עדיין יש לי כל הלילה, אומר רב גמליאל, חכמים אומרים עד חצות בקורבן, אבל רב גמליאל מסביר, שהם מסכימים, חכמים מסכימים, שמותר לאכול את הקורבן כל הלילה. אז למה אמרו עד חצות כדי להרחיק אדם מן העבירה? What עבירה here, בקריאת שמע העבירה היה לא לומר קריאת שמע. פה העבירה הוא נותר, איסור נותר. Leaving over הקורבן אחרי הזמן, אסור לאכול את זה, זה נקרא נותר. Leftovers, real leftovers, כלומר אחרי זמן האכילה של הקורבן, זה אסור. זה האיסור של הנאכלים ליום אחד, מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אם הוא עבר את חצות לפי חכמים, הוא לא עבר על איסור נותר. עדיין מותר לאכול את זה, אומר רב גמליאל, עד שיעלה עמוד השחר. אבל אם הוא לא אכל את זה עד שיעלה עמוד השחר, זה פסול, זה אסור.